תחייך. עוד. זהו, עכשיו תוציא תותבות. תשים פה, ותגיד לי מה יוצא שמה? מה זה תקטות הכוי דבר? נו? תקטות הכוי דבר דס ודניה. מה זה? מאיפה אני יודע מה זה? מאיפה אני יודע מה זה? נו, עוד פעם תגיד לי. תקטות הכוי דבר דס ודניה. בסדר, תשים עכשיו ריקודים. מה ריקודים? נו, תעשה, אני רוצה לראות, נו. איזה ריקוד אתה רוצה? פה, משהו אתה רוצה. משהו אתה רוצה. טנגו? טנגו. טנגו, בבקשה. נו. מה זה טנגו? זה טנגו. לא. בסדובל זה ככה. פסדובל? סמבה זה ככה. סמבה זה ככה. זה סמבה זה ככה. בסדובל זה ככה. אתה מבין? קצת רחוק. טנגו זה ככה. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. וזהו? כן, בטח. ובעל אינגליש מה זה? עכשיו תגיד לי, מה אתה זכרת את זה? תקטות הכוי. תקטות הכוי. תקטות הכוי, דווי, דיס. דס וידניה. דיס וידניה. זהו, ביי ביי. מה זה עושה? לא, ביי ביי תגיד לי. ביי ביי. נו, מה זה עושה? אני לא מבין.